נקודות פורטנייט לפורטנייט, מקום ראשון. 10 לברול סטארס ו2 נקודות למיינקראפט. בעצם כמו שהבנתם, כל קבוצה במשחק שלה לא יכולה... הייתם ברול סטארס, אני מאמין בכם. מה שאומר שאנחנו מורדים שקים. ברול סטארס! נמצאת כרגע עם 10 נקודות פורטנייט. והיא נמצאת במקום השני, פורטנייט במקום הראשון, וכרגע האחרונים זה מיינקראפט, אבל הכל יכול לשנות את התמונה, והכל תלוי עכשיו בהגנה של טים. אתם יודעים מה המשחק הבא? ברול סטארס! שיחקנו כבר פורטנייט, שיחקנו מיינקראפט. מה המשחק הבא? ברול סטארס! אוקיי, אז המשחק הבא שלנו הוא ברול סטארס. אין בזון! אין בזון! כן. תגיד לי, בתור אחד שצופה, מה אתה אומר? איך עד עכשיו? אני חושב שהתחרות מאוד מאוד צמודה, אבל טים ברול סטארס עושים אותי בראש. מעניין? תגיד לי, בבויה! אתה באמת שיחקת, איך אתה מסכם את המשחק עד עכשיו, תגיד לי? תשמע, אנחנו מובילים עליהם, זה באמת מטורף, אבל עדיין הטים שלי צריך עידוד. טים פורטנייט! טים פורטנייט! טים פורטנייט! אוקיי, דניאל דסטיני, איתי מיינקראפט. תגידי לי, אני ראיתי אותך, את לא ויתרת עד הרגע האחרון. מה פתאום, אנחנו פה עד הסוף בשביל לנצח, חבר'ה, טים מיינקראפט! וואי. אוקיי, קהל יקר, כמו שמתם לב, הכל יכול להשתנות. אני לא סתם אומר. אז חברים, המשחק האחרון יכול לשנות את כל התמונה. אז חברים, בואו נתחיל בברול סטארס. שחקנים, התחלתם לשחק? אתם יכולים להתחבר למשחק. תתחברו למשחק בבקשה. דסטיני, תסתכלו שאתם מחוברים. אז תקשיבו טוב לחוקים, ככה זה הולך לעבוד. גל כהן ואלכס רנווי מטים ברול סטארס נלחמים בטופ סטיקס ודסטיני מטים מיינקראפט. זאת אומרת ג'י ובבויה מטים פורטנייט שמנסים להוציא אותם מהמשחק. משחקים עד 2.5 דקות או 20 קילים בלבד. נקודה אחת, נותנים שיצליח לעשות את הקיל. המטרה של טים ברול סטארס זה לשרוד כמה שיותר זמן בתוך הזון עד הסוף. אז מאפי? כן. תגיד לי, איך אתה? תשמע, אני נתתי פה טיפים איזה דמויות לקחת, ואני חושב שהטים שלי מוכן. חברים, אתם חושבים שטים ברול סטארס מוכן למשחק? כן! טימים, אתה רואה את זה לא... אתם מחוברים? מאפי, בוא תצטרף אליי להנחיה. בית המדינה אני מגיע, חבר'ה. נו, מחיאות כפיים למאפי! יש לי שאלה לקהל. כן. גל כהן פה בטים שלי והוא לקח גרום, והוא אומר שהוא הכי טוב בארץ עם גרום. אתה חושב את זה? הוא אומר, חבר'ה, גל כהן הכי טוב בארץ עם גרום? לא! אני לא חושב גל שהם מסכימים איתך. אני רואה פה כן, אני רואה פה לא. בוא נתחיל פשוט לשחק. נראה לי שנתחיל. חברים, משחק ברול סטארס. מתחילים. מתחילים. אוקיי, יאללה, בוא נראה. אלכס, יאללה, זה שלנו. אוקיי? דבר אליי. המשחק ממש מתחיל. שים עוד לב, 3, 2, 1. הם בתוך הזון. כמו שאפשר לראות, זה 4-2. הם מתחילים מחדש כי הם שכחו להוריד את זה. התחלתם מחדש? רגע, מחדש. לא, אנחנו ממשיכים כרגיל. ממשיכים רגיל. תמשיכו כרגיל, הכל בסדר, אני רואה פה שכל הטימים בפנים. מעולה. אוקיי, מה אנחנו רואים בעצם? מה האסטרטגיה שלכם? המטרה של גל כהן ואלכס זה בעצם לשרוד ולא למות, כי כל קיל על זיגי וכל קיל על גל כהן ואלכס זה נקודה לטימים האחרים. בדיוק, אז מה הם צריכים לעשות? הם התחברו, הם אז הסתכלו. המטרה שלהם זה בעצם לשרוד, אבל לדעתי פה בברול סטארס, ההגנה הכי טובה זה התקפה. הם חייבים להתקיף כדי... מה, הם העלו לפורטנייט אחד על ברול? לא העלו. אין פה קוביות בעצם, זה משחק וייפאוט זה נקרא. אין בעיה, אז אבל כל בסופו של דבר, למה הם בחרו בדמויות רחוקות ולא בחרו בקרובות? כי הם רוצים להתרחק כמה שיותר. אנחנו הלכנו על שיטה שאנחנו בוחרים דמויות שיכולות לפגוע בכמה דמויות בו זמנית. ואז הם מנצלים את היתרון הזה, בגלל שהרבה אנשים, אז דמות אחת יכולה לפגוע בכמה... יואו, איזה... הבנתם את האסטרטגיה של טים ברול סטארס? כן! גם אני זה אעשה אומר ככה.
שהאסטרטגיה שלכם, אתם לא סתם באים לשחק. שים לב, הם כבר... הם לא עברו אף אחד מטים ברולסטאר. הם מסיימים, הם אף עשו אחד. 13 פעמים. המון. זה המון. ובואו נראה אם הם הצליחו להמשיך ככה בלי למות. והזון לא מתקרב אפילו. זה כמו דאט'מאץ', מכיר באטלפילד? בוודאי. זה כמו דאט'מאץ' והם עוד רגע מסיימים ומגיעים ל-20 נקודות. ברגע שזה מגיע ל-20 נקודות הם נעצרו, אבל הם מצליחים להיות מטורפים. ברולסטאר מטורפים. ורק 3 פעמים נפסלו. אלכס משתמש בגריף וגל כהן משתמש בגרום ונשאר עוד 4 ניצחונות, עוד 4 הריגות והם מנצחים את זה וזה נגמר. פורטנייט כרגע הם 14 נקודות. הם לא העלו שום נקודה. 10 נקודות. ומיינקראפט עם 3 נקודות. האדומים בעצם זה מיינקראפט ופורטנייט, וכמו שאתם רואים, הם קצת מצליחים להשיג פה נקודות בחזרה. כן, אבל אני רואה שהם נלחמים בשיניים. אתה רואה שהקילים עולים בלי עוד הפרעה. 2 סליחה, אני לא מסתכל על אבל הטלפון. זה יכול עוד קיל להיות אחד אחר. אחרון. ומי ומי זה זה קורה? יהיה? מי יעשה את זה? הקיל האחרון? לעצור שום בבקשה, נקודה. משחק יואו, נגמר. אתה לא מאמין, לא הרגו חברים, אף אני אחד. רוצה שתו מחיאות לא הרגו כפיים אף אחד, למאפי. שום תודה אף אחד רבה, לא קיבל נקודה. חוץ מפורטנייט. תודה רבה כנראה. בסוף חצי אומייגאד. הגמר, המשחק המוביל הוא... פורטנייט. פורטנייט! במקום השני, ברולסטאר. אתם מוכנים לדעת מה המקום השני? ברולסטאר! ובמקום השלישי, טים מיינקראפט, אבל טימים וקהל, תהיו רגועים, כי באמת שהכל עוד פתוח, והכל יכול להשתנות. יש. אז אני עכשיו. לא הייתי ישר שמח, איציק וכולם, כי זה באמת קרב קשה. ואם כבר מישהו שיכול לשנות את התמונה, קהל תגידו, יש לי שאלה. אתם מכירים את נועם פירוס? כן! איזה רואים יוטיוב את עליי. הבלוגים? כן! אז חברים, קריין, תן לי את זה. אני רוצה להזמין את היוטיובר יש! שתמצא את הרשת בכל סרטון. התוכן הכי אקסקלוסיבי. הנה נועם פירוס! נועם נועם! זה נועם פירוס. וואי, איזה נשארת, נועם? נועם פירוס. ידעתם שהוא כזה גבוה או שאני נמוך? תמיד אומרים לי שהם לא חשבו שאני כזה גבוה. אז תגיד לי, מה יש לך להגיד לכל הקהל? מה הולכים לעשות? עכשיו שאני פה, עם הקהל המדהים הזה, אני מבסוט, ויש לי משהו מטורף שהכנתי להם. אוי, סקרנת אותי, אני אוהב הפתעות. חברים, תנו מחיאות כפיים לנועם פירוס! הצלחה, נועם! קהל יקר! טוב, אז קודם כל, מה שלומכם? אתם נהנים עד עכשיו? כן! אני רוצה לשמוע את זה קצת יותר טוב. אתם נהנים עד עכשיו? כן! טוב, אז מה שאני הולך לעשות פה זה משהו מטורף שלא עשו ולא ניסו אף פעם. אז ככה, אני בסימן שלי הולכים לרדת מהיציאה בלונים ענקיים. בלון אדום, בלון כחול ובלון ירוק. הצבעים של הקבוצות שלנו, של הטימים שלנו. התפקיד שלכם, קהל, זה להעיף את הבלונים עד אליי, לכאן לבמה. והבלון הראשון שהגיע, בצבע, מן הסתם של הטימים, הטים יקבל את 5 נקודות. וזה לגמרי יכול לשנות את כל המשחק. אוקיי, אבל יש אבל חשוב, חוק חשוב. אסור לכם בכלל לקום מהכיסאות שלכם, אתם צריכים להשתמש רק בידיים. ועוד דבר נוסף, אסור לכם לפוצץ את הבלון. אוקיי? אני רוצה לשמוע אתכם אומרים אוקיי. אוקיי. אז טוב, טימים, התפקיד שלכם זה לעודד את הקהל המדהים שלנו. בסדר? הם יזרקו בלונים ענקיים. אז קהל, אתם מוכנים? כן! עוד פעם, אתם מוכנים? כן! אז בואו נספור ביחד. 3, 2, 1, והתחלנו! פורטנייט! פורטנייט! ברולסטאר! חבר'ה, הבלון הכחול לבמה! תביאו לבמה את המזרחים! הנה, תעודדו את הקבוצה שלכם!
לבלון מגיע ראשון אלינו, הכחול ממש מוביל. פורטנייט ממש מוביל. פורטנייט. לא, תשמעו את הפורט, תביאו את המלך. יש! ברולסטאר! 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 יש! ברולסטאר מתקרב! ברולסטאר! יש במלחמה! לא למעלה. חבר'ה, חייבים להביא לפה מהר את הברולסטאר. ברולסטאר! יש פה מלחמה! הנה, הפורטנייט הגדול! פורטנייט תגיע ראשון! לא, ברולסטאר! הנה ברולסטאר! ברולסטאר פה! ברולסטאר! לא, כולם לשבת! איבדתי אחד של מיינקראפט. בלי לפוצץ את הבלונים ולא לקום מהכיסאות? לא. זה מאוד חשוב, אבל תביאו את הבלונים אלינו. הורים, תעזרו את הבלונים. הבלונים אלינו! הנה פורטנייט מגיע! הנה פורטנייט מגיע! הנה! תעזרו להם! הורים, אתם יכולים לעזור גם! מי מגיע ראשון? מי מגיע ראשון? מיינקראפט! יפה, יופי, לא פורטנייט. הגיע ראשון. אני לא מאמין, זה היה פשוט מטורף. איזה קהל מטורף אתם. טוב, כמו שאתם יכולים לראות, מיינקראפט הם אלה שמקבלים את 5 נקודות. כן, לפחות. וואו. טוב, אז בגלל שאתם קהל כזה מדהים, הכנתי לכם עוד הפתעה. הנה, רואה? אתם מוכנים לעוד הפתעה? כן! אבל זו הפתעה ממש שווה. אתם הנה, מוכנים רואה? אליה? תראה. כן! זה משהו של גיימינג. אז מתחת ל5 כיסאות מחכה לכם פרס מיוחד. תסתכלו עכשיו מתחת לכיסא שלכם, כולם. כולם להסתכל מתחת לכיסא שלכם. ותרימו ידיים שנראה את הזוכים. מי זכה? מי מצא משהו? אני רואה אתכם שם, יופי. מעולה, איזה כיף, מדהים. יש לכם מי שמצא משהו, מי שמצא את המעטפה, זה מתנה אישית ממני. אין צורך לקום מהכיסא עכשיו, בהפסקה תלכו לעמדות המרצ'נדייז עם השובר הזה, ותגידו שנועם פירוש שלב אתכם. סבבה? יופי. עכשיו, בגלל שאתם קהל כזה מדהים, מה אתם אומרים? בא לכם לשחק כאן על הבמה? כן! טוב, זה היה ולוג 2. אתם תקבלו עוד מעט בחדר בא לכם האוטו. לשחק כאן על 3. הבמה איתנו?